מגי, מוצר חדש מבית אין לי כוח מוצרים. מצד אחד, שייקר רגיל לגמרי להכנת קוקטייל, ומצד שני, המגי. מי שהקוקטייל שלו מוכן ראשון, זוכה. מוכנים? בטח. 3, 2... אני מוכן. מה? כבר? כן. כל הכבוד, ניצחת. מה שמך, בחור צעיר? אני אמרתי, אני מוכן. אוקיי. אני עדי. אוקיי, אז איך עשית את זה? שייקר על מגנטים. רואה, אני בקושי זז. רואה כמה קופץ. יעני, יש מגנט באמצע בלי חברים. עולה למעלה, אומרים לו, טוס, טוס, טוס מפה. יורד למטה, זז, זז. ככה מזדגזג באוויר, מבולבל כזה. תשמע, כל הכבוד לך. בסדר גמור. מגי, בואו, תנוחו.